אני סתם רוצה לומר לכם שתדעו, אחת הבעיות הגדולות באנושות, זה שיש אנשים שעובדים את השם, אבל הם עובדים את השם מהדלת האחורית, וזה ממש לא טוב. מה זה אומר? אח שלי, אתה יכול לעזור לי? בטח, מסכן, אני אעזור לך. מסכן? אתה עוזר לו כי הוא מסכן? אתה לא למדת תורה בחיים שלך. אני לא עוזר לאף אחד בגלל שהוא מסכן, ורחמנות, ומי יעזור לו, ומסכן יישאר תקוע. אני עוזר לך רק כי השם ציווה אותי לעזור לך. אצלנו בתורה, רבותיי, אין צדדים של מערכות חשיבה. כי תדע לך, ברגע שתכניס את המוח שלך באמצע, אתה תסתכל על העולם שבחוץ שהוא בלי תורה, אתה תבין איך עולם כזה נראה אחר כך. אני עושה, כאשר ציווה לי בוראי, לשם יחוד קודשה מריחו שכינתה. אתה אמרת? אני עושה. הוא אמר, ויהי הוא ציווה ויעמוד, אני עושה. אתה מורה לי, ואני עושה. אתה המלך, אני העבד. אתה האבא, אני הבן. אתה אמרת, אני עושה. בלי שאלות, בלי קושיות, בלי תירוצים. אני לא עושה דברים, רבותיי, בגלל שאני מבין, בגלל שזה נוח לי. יש אנשים שאתה יכול לראות אותם, יכולים לבוא אפילו שיעורי תורה. ופתאום הוא יכול להגיד לך, עוד הרב, תשמע, אני מאמין, הכל טוב ויפה, אבל עד כאן. לא מקובל עליי מה שאמרת עכשיו. הוא נהיה מקובל למדרוב הזה. מי אתה, מה אתה, למה אתה, מאיפה באת? אתה חולק על רבי שמעון, על רבי אלעזר, על רבי מאיר. אתה לא יכול לחלוק אפילו על גולדה מאיר. אתה בא לבלבל את המוח? תגיד לי, מי אתה בכלל? כשאתה תבין שאתה אפס, יהיה לך מציאות להמשיך הלאה ולהבין את התורה. כשאתה תופס מקום, תדע לך, מקום ארון אינו מן המידה. המקום של ארון לא היה תופס מקום בבית המקדש. נס! נגיד, יש לך מרחק פה של 10 מטר, שמת את הארון באמצע, נגיד הארון 3 מטר, תמדוד מפה לפה כמה יהיה לך? 3 מטר, מתוך 10 מטר, כמה יהיה לך? 3 ומשהו, 3.3 לפה, 3, לאן תגיע? בתורה, שמת את הארון באמצע, 5 מטר מפה, 5 מטר מפה. איך זה יכול להיות? 10 מטר כל המשטח. לא תופס מקום. נס! למה? כי ארון לא תופס מידה. תלמיד חכם לא תופס מקום. אין לו דעות, אין לו רצונות, אין לו כלום. בטל ומבוטל לשטח.